עכשיו, כובע הטמבל, זוכה לתהילה, נגיד שלום לבמבינו. אהלן. בעל פנטגון מכירות פומביות. מה העניינים? לי דווקא? בוא נראה. אתה מחזיק את הלוק. אתה? כן. אתה הורס. תאמין. הורס. מה נשמע? מה העניינים? כמה ישן הכובע, או אומרים עתיק, שזה משהו עם יוקר, נכון? עתיק. הוא עתיק, הוא לא ישן. שנות ה-70 ככה. אבל זה נורא כתום. מאוד כן, כתום. כן. עכשיו תראו את הנקודה שבה באתי להגיד, שהכל יפה על ירדן. על ירדן, בבקשה. רגע, אני מניחה שהישראל אמור להיות מקדימה, לא? איך זה עובד? ככה. כאילו כזה? עכשיו, למה קראו לו כובע טמבל? מה, רק... לא יודעת למה. אתם רואים? לא, אל תגזים. תקשיבי, נראית כמו מיירט של כיפת ברזל. מצאתי את זה בשירותים של תחנה מרכזית. איזה יופי בשירותים. סתם, אני צוחק סתם. אוקיי. מעולה. מה שוויו של הכובע? מה שוויו? האנשים אוהבים אותו, 100 שקלים בערך. זה הכל? 150. בסדר. כן, לא יותר מדי, כי יש כל מיני וריאציות. יש וריאציה עם סרוליק, שהוא יותר יקר. כן. בסדר? אז יש כל מיני דברים כאלה. אני רוצה לראות לכם משהו מעניין. תראו את התעודת סטודנט. פנקס. קודם כל, פנקס סטודנט, נראה לי חתכו אותו, קודם כל רואים שהוא לא ישר, נכון? חתכו אותו ביד, למעלה. כן. רואים שהוא לא ישר. כן. כי זה משנות ה-60. עכשיו, זה כנראה סטודנט, אבל מה שמעניין, כן, באמצע הפנקס, היום זה רק כרטיס, נכון? זה רק כרטיס עם תמונה, זה בדיוק. פקולטה לכלכלה וחוג בנקאות. בנקאות, יכול להיות, בדיוק. זה בשנת 60. כן. במולדת שלי. מה אתה אומר? וואלה, שנות ה-60, לא, שנות ה-60 זה לא היום לא, מולדת. כן, זה מה זה... עוד צעירה. כן. יש פה אגד, ודן, ורכבת, וכל הדברים האלה. הנחות לסטודנטים יש גם היום. נכון, עם אבל לא ככה החותמות. בפנקס. אבל מה שהיה מוזר לי, שפנקסים חתכו אותם ביד, אז זה קצת מוזר, אבל כן, כנראה לא השקיעו יותר מדי. לא בטוח, יכול להיות שזה גיליוטינה, שהיא לא, אתה יודע, אתה מתאר... שהייתה עקומה? כן, שזה כאילו מין... ירדה עקום. כן, טוב. תגידו, בימי הולדת שלכם, חילקתם שקיות הפתעה לילדים? חד משמעית, כן. שקיות, מתנות. פרסים, בטח. פרסים? פוגים. אז אני אראה לכם, בשנות ה-70 היה קצת שונה. תראו את השקיות האלו, זה חבילה סגורה של פופאי. כן, פופאי. זה ככה, רשום מאחורה, אם תהפוך את כל השקית, 25 שקיות פלסטיק ליום הולדת. יפה. אבל שימו לב את הדמות, פופאי, איפה? לא קיים היום, נראה לי אף ילד לא זוכר. מה, אין את פופאי ואוליב? אין, נראה לי כבר. פופאי דה סיר. לא, פופאי דה סיר. יש ביוטיוב. אבל תראו, עם חוט. עם החוט. עם חוט. זה חמוד. נכון? זה החזיר אותי... מה, זה עוד לפני שנות ה-80, זה... בסדר, אבל זה נשאר בחנות, כשאני הייתי בן 5, קנו את זה. אני רוצה לומר שמי שקנה את זה, זה לא היה לארג' עם הילדים במתנה. לא מתנה, כנראה שמו מה היה כזה שפע היום. 2 במבות. כן, בדיוק. איזה יופי. 2 במבות. אבל מקסים ממש. 1 ביסלי. אני חושבת שגם היום מחלקים שקיות הפתעה. כן, אבל בטח יותר גדולות ונראות קצת אחרת. פרוזן. בדיוק, יש מיתוגים אחרים. עכשיו אני אראה לכם משחק שאתם לא הייתם שם, אבל כנראה גם אני לא הייתי שם, אבל תראו, משחק בין צ'סקה מוסקבה, המשחק המיתולוגי, בין מכבי תל אביב בכדורסל נגד צ'סקה מוסקבה, שכבר השם הזה לא קיים היום. אנחנו על המפה. אנחנו על המפה, כן? כן. בוא נראה קטע מזה, תראו את התוצאה, הכרזה על התוצאה. טל ברודי. בוא נראה את הקטע. 79. רשות הדיבור לקהל. מדהים, באמת, זה... האליפות המיתולוגית נגד צ'סקה, ולא ידעתי קודם כל שיצרו תקליט. הייתי בשוק. מה יש בתקליט? יש פה את המשחק. השידור, כן. את שמה את זה בשבת בפטיפון, ואת שומעת את המשחק עוד ועוד. לישראל. את שומעת, בדיוק, את שומעת את הסלים, את הזה. מדהים. בואו נראה להם מקרוב, יש פה את כל התמונות של ההרכב, המאמן, קליין, איפה אתם רוצים לראות את זה? פה? או? הנה. יש 2, יאללה, 2. הנה רואים. יפה. ממש. יפה, ויקי נכון? ברקוביץ', אולסי פרי, הנה טל ברודי, אם אתם שאלתם את עצמכם. כן. ועוד כל החבר'ה, יפה מאוד, וזה תקליט. תקליט, לגמרי. במצב מצוין. כן.
כן, ללא שריטות, בדקתי, ממש צריך להביא פטפון ולשמוע אותו. באמת איפה הפטיפון? נכון? מעניין עד כמה אנשים נכנסים למשחק שהם רק שומעים אותו ולא רואים אותו. יש הרבה נכנסים לאווירה. גדעון הוד היה גדעון הוד, זיכרונו לברכה, נכון, המיתולוגי שנפטר לא מזמן. כן. לגמרי. טוב, מסמך נראה לי היסטורי ביותר. אני קודם כל גם אוהב את השירים שלהם וגם... איזה דף, זה לא A4. כן, זה שני דפים עם חתימה של דני סנדרסון ודשא פשנל. ב-1978 הוא אמר לו, תשמע, בוא נקים להקה. זו הלהקה, כמובן, להקת גזוז, אבל לא מופיע פה השם. מה שמיוחד בין להקת גזוז לעומת להקת כוורת, למשל, להקת כוורת, כל הנגנים הם שותפים ללהקה. פה לא. פה בלהקת גזוז, דני סנדרסון ודשא פשנל היו שותפים, וגידי גו וכל שאר הזמרים עבדו כשכירים. וואו. כן, כן, כן. ויש פה חתימות, עכשיו יש שם משהו שמחוק, אני ניסיתי לזהות מה מחקו בחוזה. אפשר לראות. אפשר לראות? תראי איזה סעיף... איזה סעיף? דני, אישית עקב תפקידו בשותפות, יעמוד לרשות דשא בכל עת לצורך פעולות של יחסי ציבור ופרסום שיעשו למען קידום הלהקה והופעתה. יח"צ, היום קוראים לזה. יח"צ, כן. כן. IFB מהבמה בחזרות. בדיוק. אבל תקשיבו, זה מסמך מיתולוגי, זה מסמך ששווה המון כסף. רגע. בתמורה יקבל משרדו של דשא 5% מההכנסות ברוטו לאחר ניכוי היטל כלשהו, שאני לא מצליחה לקרוא, ומס ערך מוסף. מחקו סעיף של כסף. בקיצור. הבנתי. של אחוזים. של אחוזים. על המחיקה. ותראי את הסלנג, הסכם זה תופס. תופס. כל עוד נתמלאו כל תנאיו בארץ ישראל, ובכל העולם כולו. יפה, תזכיר לנו העורכת שלנו, תגבירו קצת איזה שירים היו להם לגזוז. וואו. לא, היה להם איחוד עכשיו, הם עשו איזה מופע, אני חושב. ודני הלכו לים, נכון. הם עשו. כן, כן, גידי גוב. מדהים, נכון? מגניב. באמת, זה מסמך... מאיפה השגת את זה, שתהיה לי בעיה? אני אגיד לכם, מהעיזבון של דשא פשנל. כמובן. עכשיו אין את זה לאף אחד, לא נראה לי שיש לדני סנדרסון דבר כזה. הוא יודע על זה בכלל? הוא לא יודע על זה, אולי עכשיו אם הוא רואה, אז הוא ידע שיש דבר כזה. אז דני, סליחה אם הקראתי סעיף שמחקתם וזה בא לך פחות טוב. נהדר. חוזה פשוט, בלי הועיל ועננה, תרופות, הפרות, זה תופס, הכל בסדר. כן, תופס. לא בסדר, בישראל ובכל העולם כולו. בכל העולם כולו. תודה רבה, במבינו. תודה רבה בכיף. לך.